תמיד יאהב אותי כמו שאני לחיות את החיים ולפרידושים בלי הפסקה כמו שבעולם להגיע לפסקה ולהיות אני זו מטרת שלי מתבונן לי בעצמי חי לי רק בראש שלי יודע מה אני רוצה לא מתקשר מחשבות על החיים עולמות לא יחושים יודע מה מי שאוהב אותי תמיד יאהב אותי כמו שאני כמו שאני ואז אני מגיע לאוסטרליה ואני קולט שכולם מחפשים את נמו, מחפשים את נמו היי, ואני חי בסרט של עצמי, אני אומר לכם, הסרט שלי היה שובר גמי יש לך תמונה? אני חייבת להעלות את זה לעלות בכלל היית בפייסבוק, תעשה לי לייק אין בעיה, בנות, בואו נצלם אני אצלם אתכם מיד, יש לי טלפון, אני מיד חוזר ספח חסוי, הלו הסוכן דאבל נמו זה אני? כאן הנשיא עובדה שנייה רגע, הנשיא עובדה אבל אני בכל פעם יש רעידות משונות בים התיכון? אני בים התיכון אני יודע, בגלל זה התקשרנו אליך לא הרגשת את הרעידות? רעידות לא, ממה? אחמדני דג עוד פעם, הנודניק הזה, מה לא נמאס לו? כנראה שלא, אנחנו סומכים עליך דאבל נמו לך תכפכף אותו רגע, אבל מה אני צריך לעשות? שוט ישר לז'אן פייר דה לוקסר לוקסר, הקשר שלך הוא נמצא בחופי צרפת, ליד כאן אין בעיה, נשיא עובדה Good luck, my man. Yes, you can. אז מה נסגרנו? אתה בא לי מסיבה? סורי בנות, חייב לזוז העולם זקוק לדאבל להחזיק את זה, נדמה לי. תומי, את בסדר? אני בסדר, נמרוד, נמו. ואתה? אני גם. מה נעשה עכשיו? כלום לא עובד פה. אני לא יודעת, אבל אני ממש מתחילה לפחד. מה, כמה זמן אפשר להיות תקועים מתחת למים? החמצן בצוללת בטוח מספיק לכמה שעות. ואני גם בטוח שסבא שלי מזיק עזרה על החוף. פשוט כדאי לי להישאר נקוי. ברור. רוצה נעשה אינטרנטים? ילדים, אתם בסדר? כן! זאת בתולת ים, אני לא מאמינה, אני הייתי בטוחה שזה רק באגדות. סבא שלי צדק, אני לא מאמין. אתם יכולים לצאת החוצה. מיד. אואזיס, מלכת הים התיכון. בואו כבר. שנייה, ניקח את בלוני החמצן. אתם לא צריכים כלום. מעכשיו יש לכם 10 שעות לנשום מתחת למים. באמת? כן, באמת. בואו כבר. 10 שעות? זה גאוני! אני נושבת במים! יש לכם מזל שנחתתם אצלנו בעיר בתולות הים. יש עיר שלמה של בתולות ים? כאן בים התיכון? כן, אבל יש גם הרבה דברים מסוכנים בים. אתם צריכים עכשיו לחזור. לא, אנחנו חייבים לברר למה כל הרעידות האלה. זה לא עסק לילדים, אנחנו מטפלים בזה. אתה יודע איך קוראים לרעידות? אחמדינג'אד.
אחמדי, דאג. כן, קרצייה אמיתית, טפיל, מנסה להשתלט על העולם. אפשר לספר לסבא שלי? תגיד לו שלא ידעת, אנחנו מטפלים בזה. עכשיו בוא. רגע. מה זאת המוזיקה הזאת? המסיבה היומית. אצלנו כל יום יש מסיבה, היום אפילו שפעה. נשמע שמח! כן, הים התיכון, המהפכה המזרחית, הגיע גם הנה, כולם בכפיים. איזה כיף, גם הילד בישראל הגיע! כולם בכפיים! לא, הגרף של הבוקר, כולם בכפיים! אמרתי לכם, אתם מוכרחים לחזור הביתה. עכשיו בואו. לא. שעה אחת ואז הבית. להציג את ברקת הזמר הים תיכוני הבלתי מעורערת ערת קבלו את הסילונית הדג מה בסך הכל ביקשתי שתגיד לי שאתה שוחק איתי Do you get me? Do you fish me? Do you grill me? שלום לכולם, כאן אחמדי נידאג. ברגעים אלה ממש, כוחות האופל שלי העלימו את המלכה שלכם. היא נמצאת בדרך אליו, בקרוב אתחתן איתה, וכשתהיה אשתי, אני אהיה המלך שלכם. איזה כיף לכם! מה נעשה? זה הסוף של כולנו. חייבים להציל את אואזיס. צריך להגיע, אחמדי נדאג. נעזור לכם! מה פתאום, נמו? תרד מזה, לנו נשארו פחות מ9 שעות של אוויר, אנחנו חייבים לחזור הביתה, זה מסוכן. טומי יעזרה לנו ונעזור לה, ניקח את הרובה המרדים ונצא לדרך, קדימה. רגע, אבל חכה רגע. מה אנחנו בעצם מחפשים? איפה נמצא אחמדי נדאג? בשביל זה צריך את הכחולים. הם יודעים. כשתראו אותם, תבינו. בואו, אני אראה לכם את הדרך אליהם. היי, תעבוד כבר, נו! בקונחייה, זה ביציאה השלישית. בסדר, כל המכשירים המתקדמים האלה. מי צריך את זה בכלל? הגעתי לאוסטרליה בלי אייפיש ובלי כלום. 60 מטר אצות, בכפכף, פני ימינה. כפכף? וואו, מדהים מה שאנשים זורקים למים. הגעת ליעד, אתה נמצא בלגרנט פחית. סוף! היי!
כן, אתה כאן, בכאן. מה אתה חושב על החוף הצרפתי? אירסיסטיבל, שרמנט, מקסימנט, נכון? כן, המים ממש נקיים, רק שאני לא יכול ליהנות מכל זה. יש לנו משימה, לא? נכון. המצב טרגדי. כן, אני יודע. אחמדינג' הוא חטף את מלכת בנות הים. מה? חייב לשחרר אותו, לרסק אותו, נקודה. רגע, ובשביל המידע הזה הייתי חייב להגיע עד אליך? לא. אתה היית צריך להגיע אליי כי רק אני יודע מה נקודת התורפה שלו. והיא? זה. מה זה? מלפפוני ים. אתה רוצה להגיד לי שאני הולך לנצח את אחמדינג' עם מלפפוני ים? שפוך את זה עליו. השמועה אומרת שזה עושה לו גזים. גזים? אין כמו גז. לא יכולה לראות יותר רשת! די, אני מיואשת! למה תמיד אנחנו עושות את העבודה השחורה? אחמדינג' יושב לו על האוהזית שלו, שותה קמפרי, אוכל סביצ'ה, ואנחנו מסתובבות בחופים עם רשתות? חיי מדוזה, אבל למה? למה מדוזה? היי, מה מחשב מסלול מחדש? אבל רק עכשיו הגעתי! יואו, אני מתה, תגיעי לשם, מה את רואה? דג! נו ברור, דג, מה תראי בים? ג'ירפה? זה לא סתם דג, זה נמו מהסרט! הכוכב ההוליוודי קולטת? סרט שלם מחפשים אותו ואנחנו אלה שמצב שיהו! חייבות להצטלם איתך! היי נמו! היי! אתה נמו מהסרט, נכון? נכון? ידעתי שאני מפעה! אנחנו צרובות עליך! באמת? וואו, תודה! מי אתם? אנחנו? טוב, אני ממש מצטער, אני ממהר. אני חייב להגיע דרומה. רגע, למה אתה חייב? מה איבדת שם? יש לי משימה. אני חייב להגיע לנקרה הכי עמוקה בים התיכון. הנקרה הכי עמוקה בים התיכון שם! לא! זה סוג תמוס לחמור מהסוס, אנחנו לא מספרות את זה! רגע! אתן יודעות איפה זה? לא, אנחנו לא מכאן, אנחנו תיירות כאן! טוריסט! זה טוריסט, ואני לא מדברת את השפה בכלל! טוטלי! porque סנדרס, הייתי קטנה, של הבננה, של האובמה, של אובמה, של אובמה, של אובמה! מה? טוב, חייב לזוז! לא, רגע, אבל בגלל המוזר! בגלל אובמה שלו כמה הוא זז! אותך לאחמדינג' אחמדינג' מהר! לא, את פשוט מתלהבת מאיזה דג? לא, כי את לא התלהבת מהדג! סליחה, אני התלהבתי ממנו? הוא התלהב ממני! לא ראית איך הוא נדלק עליי! נכון, ג'לי, כי את מהממת! היי, תודה! למרות שאין לך מוח! די, מה? את עושה את זה בכוונה? אלוהים, אני משתגעת! איזה יופי! איזה בס שאנחנו לא יכולים לחיות מתחת למים, אה? איזה מזל שאנחנו לא יכולים לחיות מתחת למים. למה את אומרת את זה? כי לא מספיק שבני אדם הורסים את פני אדמה, אתה רוצה שהם יתחילו להרוס גם פה? ממש נהיית לי גרינפיס. יש כמה דברים שאתה לא יודע עליי. מסתורית! לייק! מתחנן. לייק. טוב, אל תתלהבי יותר מדי, אה? אני מתלהבת ממך ממש. כמו מה אני נראית לך? כריש. אתה טוב במחמאות. לא טומי, כריש! נמו, זה לא מצחיק אותי ההומור הזה. ממש לא בקטע של הומור, אל תזוזי. סבא שלי תמיד אומר לי שהדבר הכי חשוב בכרישים, אם לא תפריעי להם, הם לא יפריעו לך. יש לי פה אקדח מרדים עם שני חיצים. חצי אחד הוא ירדם ל10 דקות ונוכל להסתלק מפה טוב, כי... רק כמה חיצים יש לך? רק 2. מה סבא שלך אמר לך לעשות אם יש 4 כרישים? בעיקר לא לעשות תנועות גדולות. איך אתה יודע איך קוראים לי? חיפשנו אתכם נמרוד! לא, אני הופכת לשניצל, זהו. cool down, איזה דרמטית. Don't you know מי אנחנו? רגע, כחולים. אז זה אומר שאתם הטובים? כן, אני יודע, יצא לנו שם רע, אבל גם
כריש לא יעשה לך שום דבר אם לא תתקוף אותו. גם סבא שלי אומר את זה. איזה כיף הזה, אז אתם בעצם סוג של משטרה? כן, זה ממש כמו אצלכם. בן אדם רואה שוטר ועושה יותר לאט, לא חונה באדום לבן, ככה זה גם בים. דג רואה כריש, מוריד את הסנפיר מהגז ולא חונה איפה שאסור. בוס! לא הייתה חניה, אז החניתי באדום לבן. מה זה מקווה שאין פקחים בשעה כזאת? אנחנו הפקחים בשעה הזאת. אז אל תיגור אותנו, בוס, כאילו איזה קטע זה, אם הוא קורא אותנו. שקט! שוב! כן, איפה היינו? תגיד לי אתה, למה היינו צריכים לפגוש דווקא איתכם? כי היה מסוכן. בלעדינו, 5 דקות, אתם הופכים לשווארמה ביפה. 5 דקות על גג דקה. אז למה אתם לא מחסלים את אחמדינג'אד כזה בעצמכם? כי לצערנו הוא מתחבא במערה הכי עמוקה בים התיכון ורק דגים קטנים יכולים להיכנס לשם. וילדים! אז למה אנחנו מחכים? אני אוהבת את הילד הזה! אמיץ! מלחמתי! כל הכבוד לצה"ל! כן ילד, תמיד צריך לשאוף לשלום. אבל מי שלא יודע להבדיל בין טוב ורע, שלא יצפה לקבל כבוד. בראשית ההיסטוריה הופיע את העולם, מאז שלמה המלך חכם האדם שאמר רצון האדם כבודו, חשוב לזכור גם כבודו של האדם וזונו. כן יורם גאון נשאר בקזבלן, הכבוד שתמיד היה חשוב לכולם, אבל בשביל כבוד אתה צריך לעבוד, שאנחנו המצאנו, כן אמרו את זה מזמן. מי שלא יודע להבדיל בין טוב לרע, שלא בתינו, שאף אחד לא נותן לו חלב. אין כל כבוד בעולם, רספקט שיכולים שכולם מכולם, זה מכם, זו מלחמה לוחמת, שלום דרך, סיפור לך רספקט, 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 זה כתוב בתורה, זה כתוב בחוקים, מצוות שבין הדג לחברו זה כמו מצוות של המשפחה, כבוד של מלכים, כבוד של מרוקאים וכבוד של פולנים, וכל הכבוד לצה"ל. I have a dream, כולנו שווים, כבוד קונים במעשים, ולא בצומנים. אם אתם רוצים כבוד, פשוט תהיו טובים. מי שלא יודע להבדיל בין טוב לרע, שלא יבוא בתינו, אף אחד לא נותן לו בחזרה. אין כל בעולם, רספקט שיכולים שכולם מכולם, זה מכם, וזו מלחמה לוחמת, זה שלא נותנת, זה ואז תנו לך רספקט. אין כל בעולם, רספקט שיכולים שכולם מכולם, זה מכם, וזו מלחמה לוחמת, זה שלא נותנת, זה ואז תנו לך רספקט. רספקט, רספקט, כל מה שנותר לכם עכשיו לעשות זה לצלול למטה. אנחנו נחסום את כל הפתחים. קדימה, אתה לשם, אני לשם. בהצלחה ילדים. תודה. רגע, חכה רגע, נמו. מה יקרה אם אנחנו לא נצליח? אין סיכוי שלא נצליח. אבל תחשוב על זה רגע. נשארו פחות מ-40 דקות של אוויר, אתה בטוח שזה מספיק זמן? טומי, כמה גלים את תופסת ב-40 דקות? מלא, מה הקשר? ש-40 דקות זה מלא זמן. וחוץ מזה, תראי, יש לי פה את האקדח המרדים. מבטיח לך שהכל יהיה בסדר. סומכת עליי? סומכת. בעיניים עצומות? כן, בעיניים עצומות. בואי.
חבל לך על הזמן. חבל לך על הזמן. את ואני, אנחנו נהיה עוד מעט שוב. אנחנו לא, תיזהר עליי, אין סיבה. אתם שרים את מה של יהלום, היה פעם תנין והיום הוא ענק. אותי, הוא נעליי? לא זוכר, תחשבי על העתיד שלך, זה בידיים שלך. עזבי ודי, אמרתי לכם שאני קשיש. כדאי לכם שזה יהיה טוב, אני באמצע רגע רומנטי עם אשתי לעתיד. אתה לא תאמין את מי פגשנו. נמו, הפאנק מהסרט? לא ככה ולא נעליים! נמו הוא היום הסוכן המיוחד דאבל-או נמו! הוא עקב אחריכם! לא! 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 מה קרה, אחמדי נידאל? ושאתה מתחיל לשקשק, נעלם לך הביטחון העצמי. אני ידעתי שהנשיא הוא בעד, לא יישב על זה בשקט. אל תטעי! בשבילי נמו סתם עוד קלף מקמחת! עוד שעבוי מלחמה! ג'לי ונלי, לכו תקבלו את האורח הנכבד שלנו בפתח של המערה עם פטיש ממש! שקוף בוס, מה שתהי בוס, we love you בוס. בוס פורלת אותו, שאלוהים יסלח לי, מה אני אעשה? זה יהיה רק עוד שלב נוסף בהשתלטות שלי על העולם כולו! בחלומות שלך. כן! כן. ומה תעשי לי מלכת ים בתוך כלום? רחוקה מקרני השמש שמעניקות לך את כוחות הקסם. כל מה שנשאר לך זה להתחתן איתי ולהציל את עצמך. אחמדי נידאל. כן.